היי, אני נהג המרוצים בר ברוך, וברוכים הבאים לסדרת הסרטונים שלי, נהיגת מסלול. אעביר לכם כאן את הדברים החשובים ביותר, שיעזרו לכם לנהוג מהר ונכון במסלול המרוצים. בנוסף לזה, תקבלו חשיפה, טיפים שלמדתי במהלך המרוצים שלי בעולם, שבזכותם הצלחתי וניצחתי. אז בואו נתחיל בהתחלה. מה זאת נהיגת מרוץ? נהיגת מרוץ היא למצות את הרכב, למתוח את גבולות האחיזה ולעשות הכל כדי לסיים את ההקפה במסלול המרוצים בזמן המהיר ביותר. כל עשירית שנייה היא נצח עבור נהג המרוצים. למעשה, אתם רוצים להגיע מ-A ל-B הכי מהר שאפשר. ככל שתשמרו על מהירות גבוהה, כך תעברו את מרחק ההקפה בפחות זמן. נוסחה פשוטה, לא? פשוטה כן, אבל מורכבת ודורשת תכנון מוקדם. כדי לעבור את הפניות במהירות הגבוהה ביותר, צריך לתכנן אותן. צריך ליצור את הנוסחה הנכונה שמשלבת הרבה משתנים. הבסיס שלה הוא קו הנהיגה, והפעם נתמקד בו. ועכשיו, אציג לכם את הרכב שילמד עליו. הכירו את ה-R8 Performance Package. מהנדסי האאודי לא הסתפקו בשלדת הקרבון, משותכת למנוע V10 העוצמתי של R8. הם ייצרו קיט שדרוג שקיבל השראה ממכונית המרוץ, ומטרתו אחת בלבד, להביא את ביצועיה לגבולות חדשים. ה-Performance Package מכיל חלקי אירודינמיקה שתוכננו בכדי ליצור כוח הצמדה או אחיזה מוגברת. מערכת בולמים מתקדמת כמו ברכבי המרוץ, חישוקי גלגלים קלים ובלמים בתרכובת אגרסיבית למדי. זה הופך אותה למכונית הקרובה ביותר למכונית המרוץ שהתחרתי בה. כאן במסלול המרוצים מוטור סיטי, המסלול המהיר ביותר בישראל, נתחיל בדבר הראשון, והוא קו הנהיגה האולטימטיבי, שהוא למעשה המיקום שלכם בנתיב הנסיעה. בשונה מנהיגה בכביש הציבורי בה אתם נדרשים לשמור על הימין, כאן תידרשו להשתמש בכל נתיב הנסיעה, כולל שימוש באבני השפה. המטרה היא ליצור פנייה ישרה וקצרה או זמנית ככל האפשר. אתם רוצים להשתמש בכמה שפחות היגוי, וכך לאפשר לרכב לשמור על מהירות גבוהה. בנוסף לזה, גם לקצר את הפנייה ולחסוך מרחק נסיעה. אז איך בוחרים באיזה קו להשתמש? אז בואו נתחיל מהפנייה הפשוטה ביותר. פנייה ימינה מהירה וקלאסית. בכדי ליצור קו ישר ככל האפשר, ניכנס לפנייה מהצד השמאלי של הנתיב, אשר הוא החיצוני ביותר. נתחיל להפנות את ההגה לכיוון האייפקס, שהוא נקודת ההשקה ושיא הפנייה. מהאייפקס נתחיל לפתוח את ההגה כלפי הקו החיצוני, ובכך נגדיל את רדיוס הסיבוב. נקטין את השימוש בהיגוי ונייצר מהירות פנייה גבוהה יותר. נחזור לגז ונצא מהפנייה. זו הייתה פנייה טיפוסית ודי פשוטה. ימינה 90 מעלות שתמצאו כמעט בכל מסלול. אבל תמיד יש את הפנייה היא שמתווכחים עליה, והשאלה איזה קו עושים פה תמיד עולה. אז בואו ניקח לדוגמה את הפנייה הזו. פרסה, או בשפה המקצועית ארפין שמאלה ארוכה, שמתחילה במישור, הופכת לירידה ואחריה מסתיימת בעלייה עדינה ופנייה ימינה מהירה. כאן יש אין ספור אפשרויות לקו הנהיגה שתוכלו לקחת, אבל זה מאוד משנה באיזה רכב אתם נוהגים. ככל שהמכונית חזקה וכבדה, תרצו לייצר קו הנקרא V-Style. הקו הזה שם דגש על קיצור מרחק הנסיעה בעזרת בלימה מאוחרת לתוך הפנייה, בשפה המקצועית טרייל ברייק. אנו מאטים, יוצרים זווית פנייה חדה וחוזרים מהר להאצה ויציאה מהפנייה. משתמשים בקו זה מכיוון שרכבים כבדים וחזקים נוטים לאבד אחיזה בפניות ארוכות כאלו, מה שמצריך מאיתנו לוותר על מהירות. לכן בשימוש בקו זה, למעשה ננצל את הצורך בהאטה, בכך שנוכל לבלום מאוחר יותר, לקצר את מרחק הפנייה, להשתמש בהגה לזמן קצר, ולהאיץ כמה שיותר מהר החוצה. אבל אתם לא צריכים להיות מהירים רק בפנייה אחת, אלא בהקפה כולה. אחרי השמאל הארוכה מגיעה ימינה מהירה. באאודי או במכונית חזקה אחרת נפתח מהירות גבוהה ביציאה מהשמאלה. כוח האנרציה ידחוק אותנו מחוץ לפנייה. אבל הכניסה לפנייה ימינה מגיעה מרחק קצר אחרי, וייווצר מצב שניכנס לפנייה ימינה בקו שאינו נכון.
אפילו נצטרך לעזוב את הגז ולוותר על מהירות. לכן, נעשה חישוב הפסד ורווח. המתנה בחזרה לגז ביציאה מהשמאלה תאפשר לנו לעצב מעט את קו הנהיגה בצורה נכונה יותר לפנייה ימינה, וכך נוכל לקחת אותה בקו הנהיגה הנכון ובמלוא המהירות. אולי הפסדנו קצת ביציאה מהשמאלה, אבל נרוויח בגדול בפנייה ימינה, משום שהיא מהירה יותר. אבל אם אתם נוהגים ברכב קליל או חלש יותר, שאינו חזק ומאיץ בעוצמה של סופרקאר, אתם תרצו להשתמש בקו נהיגה שונה. כדי להדגים לכם את קו הנהיגה הזה, בחרתי בגולף GTI מרק 1, מכונית קלילה שדורשת שמירה על מהירות פנייה. בגולף GTI מרק 1 אנחנו נשתמש בקו שונה לגמרי, קו הפועל על עיקרון האפקס המאוחר. למעשה, מטרתנו כאן היא לשמור על מהירות ככל שניתן, משום שלמכונית אין עודף כוח כדי להאיץ. לכן, נייצר קו נהיגה רחב יותר, אך נשמור על שלושת העקרונות: שמירה על מהירות פנייה, קיצור המרחק ושימוש בכמה שפחות היגוי. עם הגולף או מכונית אחרת מהסיגמנט, לא נצטרך לשנות את היציאה לקראת הפנייה ימינה. אז למדנו היום את בסיס נהיגת המרוצים, שהוא קו הנהיגה. בהמשך, ניכנס לעומק סודות נהיגת המרוצים. חשוב לציין שהדברים צולמו במסלול מרוצים מקצועי. אל תנסו זאת בכבישים הציבוריים. ממליץ לכם לבוא ולקבל הדרכה ממדריך נהיגה מקצועי, ותמיד לחבוש קסדה וציוד מיגון. עקבו אחרינו באינסטגרם, פייסבוק ויוטיוב, וניפגש בפרק הבא.